יישוב הנטוע על צלע ההר מעל מצוק גדול משך את תשומת ליבנו כשנסענו באחד הכבישים בצפון איטליה. עברנו מספר פעמים הלוך ושוב בכביש זה בניסיון למצוא כניסה לכביש שמוביל אליו, מאומה. אם כך, איך מגיעים ליישוב זה, ובהמשך למבנים שאותם רואים במיקום גבוה אף יותר על אותו רכס. לבסוף מצאנו כביש קצר שמוביל למטה אל הנהר, שם מכנים את הרכב, שלט מודיע שניתן לעלות ליישוב למעלה, סליבו, ברגל, בשביל פרדות. נראה שמתחילים לסלול כאן איזושהי דרך. בינתיים אנחנו ברגל, או אני רואה שיש כאן איזושהי רכבת ילדים. אנו עוצרים רגע בכפר הראשון, פלנקטו. הבתים ישנים, אבל על חזית הבית יש פרסקאות. יש פה גם את מה שהיה פעם המכבסה, היכן שנשות הכפר היו באות לחבס ולפטפט יחד. נכנסנו לאחד הבתים העזובים, ותראו איזה נוף נפתח פה. פה ושם יש סימנים להתחדשות, אולי בגלל הציפייה על הכביש החדש. בינתיים, עד שכביש יגיע לכאן, הנה המתקן המסיע מסעות ומצרכים מהעמק. אנו נפרדים מהכפר וממשיכים לטפס לכיוון סוליבו. הטיפוס ממושך, אך מזג האוויר נעים. הגענו לסוליבו. איזה מקום קסום. מסתבר שזה רפיוג'ו שפתוח בחודשי הקיץ ומנהלות אותו נזירות. הוא הוקם על ידן בשנות ה-80. נכנסנו לחדר האוכל של המקום.
l'estate. L'estate, sì, solo l'estate, ok. Ciao. E dopo... Noi siamo a Novara. A Novara, ok. Che è un monastero. Dove? Di là abbiamo scuola elementari e materna. Insegnante no, assistiamo. Assistiamo, ok, bello. Assistente. Ok, buon appetito. Grazie. Ciao. מחליטים להתחיל לרדת בשביל אחר, לא לפני שהתעדכנו בתחזית מזג האוויר. שביל הטבע היפה בו אנחנו חוזרים, יותר מתון מזה בו עלינו, אך יותר ארוך. אנו חוצים שתי ודיות, עם מים זורמים כמובן, ומנקודת הפגישה עם הכביש, חוזרים בהליכה של עוד כ2 קילומטר עד למקום בו הותרנו את הרכב, ובזכות זה ראינו מראה שלא רואים מהאוטו.